אני רוצה להיות נורמלי כמו פעם, וזה לא קל לי, ברוטלי. אני נלחם כי סמי סתם אבוה לי, ולא בא לי להיות מכור. אני חושב שמותר לי, אני לא רוצה להיות נשוי למלבנים דיגיטליים. הצדיק, הצמח צדק סיפר פעם לחסידים על סבא שלו בנתן, יש לו שבר אף פעם דברים, אפילו קופסה של טבק. הסבא לבחיים, רק אל תשבור אותי ותפנק אותי, ותמיד תמלא אותי לדעת שאתה אוהב אותי, ושיהיה לי רק טוב, יהיה לי רק טוב. שומע תפילות שלי, ממילא זה קורה איתי, ויהיה רק עוד טוב. אז תתאר לי את הלב, לא מכיר אף אחר. אני לא באתי לברבר, אני לא עוד משורר, רק רוצה שתתאר. אז תתאר לי את הלב, תתאר, אני רוצה להתגבר, אבל כל פעם זה חוזר. אז תבוא ותתאר, תתאר לי את הלב.